מרשים. יופי של מסירה פנימה לפלויד, עוד שתיים קלות. ליפתח זיו. מסירה מסוכנת, פלויד משתלט על זה. רצה יותר את הכדור, ראית? פשוט משאבת כדורים. תומסון, פנימה. סוף שעון, תומסון לפלויד, האיש הזה פשוט. חולון 88-81, זה היה די בצמידות למשחק של חולון הניצחון על שולה, ובפעמיים של חולון שיחקה יחסית קרוב, גם אריס וגם רוחמן, שתי עבירות. פסק זמן. קזינץ עם הג'אמפו השני. בני. תומסון. שוב, גיל בני מרחוק, נכנס לו. שתי השלשות של הגלבוע מהידיים של גיל בני. השתבש איפשהו במשחק הגביע נגד מכבי תל אביב, והוא לא חוזר לעצמו מאז. כן, שם הוא בכלל לא היה בעניין. ארצי עכשיו עם הרבה כוח, 5 נקודות בסופון. מתקיף את הצבע ויוצא מזה עם 2 נקודות. הנה, הופ, מול דזהו, מהיר ממנו. נזכר שפניני הוא איום מחוץ לקשת השלוש, טס אליו. תומסון מרים את פלויד, זה הכדור שפלויד רצה לקבל קודם. המון נקודות על קו העונשין, והיא קוטעת כאן ריצת 7-0. כן? 12-19 בעצם. של חולון. ארצי, ארצי יורה. לא נכנס לו, אבל יש סל בעבירה. מי נרדם בשמירה? מגי. מגי קצת נרדם. מי לא עושה, לא טועה. תומסון עכשיו. מי האיש שצריך להימצא בטריטוריה הזאת? דנס מוריד את השקט בשלטים כאן לידינו מרוב זעם. גם בקבוק משלם את המחיר. איזה מהלך של תומסון. פלויד הצעד לאחור, חייב לזרוק. בורדיון מחטי, זה יישאר חולוני. טיירוס מגי נחסם שם בידי פלויד, באחד הגגות המדהימים שראיתי השנה של גלבוע. תראה מאיפה הוא מגיע. שיו, איזו תמונה. זה שחקן כדורעף. ראית את הנגיחה? כן, עוד. לא מוכן, גם הניסיון הזה לבקדור של הריס לא צלח. הריס מאבד את זה, ויפתח זיו טס קדימה. מגי צריך להיזהר מאוד.